אוקיי, בואי נעשה סיכום. אז ככה, יש לנו 24 חוקים בכינו, שהם מתחלקים לשלוש קבוצות. אחד, זה החוקים של מרכז הגוף, מהרגליים עד הכיפה. שתיים, זה או הקוקו. שתיים, זה החוקים שקשורים ליד שמאל. בינתיים אנחנו לא נוגעים בהם, כי אנחנו נלמד זה אחר כך. ושלוש, זה החוקים שקשורים ליד ימין. אוקיי? כרגע היום למדנו את כל החוקים של מרכז הגוף. בואו נעבור עליהם. אחד, רגליים פתוחות ברוחב כתפיים. זאת אומרת, לא רחב מדי ולא צמוד מדי, אלא כך. ונעולות, בסדר? המרכיים נעולות. בדיוק. שתיים, מותן מסודר, לא לישן על רגל אחת, אלא ישר. שלוש, בטן פנימה, לא לישן אחורה, אלא להכניס בטן לפה. ארבע, גב ישר. אוקיי, תחושה של פתיחות, גובה, להימתח לכיוון למעלה. חמש, כתפיים נמוכות ומשוחררות. זאת אומרת, אנחנו עושים ככה אפילו. בכוונה, כדי להפיל את הכתפיים ולשמור אותם שם. כשאת באה להניח את הכינור, מאוד חשוב שלא תעשי כזה דבר. להרים את הכתף כדי שהכינור יתאים לראש, בסדר? לכן, תיאמנו את זה שיהיה טוב טוב, כדי שאת מניחה ולא מזיע את הכתף. עכשיו, דבר אחרון זה הראש, איך מסדרים אותו? קודם כל לומדים ישר, כתפיים נלך על זה. מרימים טוב. לוקחים את הכינור, ובלי להרים בשום צורה את הכתף, את מניחה את הכינור גבוה וכנגד הגרון. גבוה על הכתף, כנגד הגרון, ואחר כך מסובבים את הראש, כשהוא עדיין מורם, וחלק האחרון אנחנו מפילים ומורידים את הראש. המשקל של הראש הוא מחזיק את הכינור, את אמורה להחזיק את הכינור, בלי שיהיה יד בכלל טוב. אני עכשיו יכול לבוא, ולשטוף כלים, ואוקיי, כל דבר כזה. הראש, המשקל של הראש, אני אפילו לא לוחץ פה עם הלסת, אני לא לוחץ עם השיניים או עם הגרון, אוקיי? משקל של ראש, ואת צריכה אפילו קצת להתרגל לתחושה הזאת שיש לך פה כינור, ושזה בסדר, הוא לא הולך ליפול. אם זה מונח טוב, לא ייפול. בואי ננסה. רגליים פתוחות ברוחב כתפיים, ברוחב כתפיים, מותן מסודר, בטן פנימה, כתפיים נמוכות, תחושה של פתיחות וגובה, להרים ראש, כינור גבוה על הכתף וכנגד הגרון, לסובב ולהניח, וזהו. לא, לא לעשות. לא צריך. תורה, בדיוק. תורה לא קרה טוב. עכשיו קרה. אוקיי. זה עניין של הרגל קצת, עוד פעם, לסובב, אוקיי? לא ללחוץ פה. בסדר? את יכולה לדבר? תגידי משהו. כן. את יכולה לדבר יותר מכן? תגידי משפט. היום הלכתי לבית ספר. היום הלכתי לבית ספר. בדיוק. זה לא צריך לסתום לך את הלסת, אוקיי? זה לא צריך ללחוץ ככה. לא, היום הלכתי לבית ספר וזה בסדר. את יכולה לעשות סיבוב? תהיה ערנית שלא יפול. אוקיי. קצת לחוץ עדיין, נכון? אז אנחנו רוצים להתרגל על הדבר הזה ולנסות להשתחרר ולא יתאם ללחוץ, זה הכל. בסדר? אז היום למדנו איך להחזיק את הכינור, זה הדבר ראשון. שבוע הבא אנחנו לומדים איך להחזיק את הקשת, וזה קשה. בסדר? יופי.